לחיות אמונה זה לא להגיד אני מאמין, זה לפעול לפי האמונה האמיתית, זה לעשות מעשים לפי אמונה, זה לשמור את השבת כמו שצריך, איך אפשר לשמור את השבת כמו שצריך, אם לא תלמד הלכות שבת. איך? יש לך ספר מלאכת יוסף כל כך נפלא, פשוט בשפה עממית, קח אותו, תלמד בו! תלמד את בני ביתך שידעו מה זה שבת, מה מהי שמירת שבת. יש כאלה שמירת שבת אצלם מסתכם בלא להדליק קור, לא להדליק טלוויזיה, לא להדליק זה, לא להדליק זה, לא לנסוע באוטו, עם טלפון, יופי. זהו. כל הספרים הללו נכתבו על זה. הררים התלויים בסערה. פיפס בהלכה. שינוי קטן משנה את ההלכה מאסור למותר, ממותר לאסור. לא תלמד, לא תדע. ותעבור על איסורים חמורים. אבל אשרי אותו אדם, אשרי אנוש יעשה זאת ובן אדם יחזיק בה. שומר שבת מחללו ושומר ידו מעשות כל רע דורשים חז"ל. אשרי אדם יעשה זאת, אשרי אנוש יעשה זאת ובן אדם יחזיק בה. מי זה אנוש? אומרים חז"ל, אפילו אבד אדם עבודה זרה כדור אנוש. ושמר שבת כהלכתה מוכלים לו. לא. מה כתוב בהמשך? שומר שבת מחללו, שומר שבת מחללו, לא תקרא מחללו, אלא מחל לו. לא. מחול לו, לא. מוכלים לא. לו לא. עוונותיו. השבת זה מחילת עוונות, יום שבת, שהאדם הראשון עשה תשובה, מה אמר מזמור שיר ליום השבת? שבת היא תשובה. כל אחד מטה לא צריך לדעת. אני יהודי, אני בן של מלך, יש לי זכות לשמור שבת. לא אני חייב, לא אתה לא חייב, יש לך את הזכות לשמור שבת. כי תדע לך, גוי אסור לו לא לשמור שבת. כי גוי ששבת חייב ביתה.